רוצים לדעת יותר על רומניה? תישארו איתנו כדי להזין לאנדרי ציטרון. מידע שימושי. חברות התעופה הודיעו על יעדים חדשים רבים מרומניה, והחל מ-15 ביוני ייפתח רשמית נמל התעופה הבינלאומי החדש של ברשוב. נמל התעופה הבינלאומי ברשוב גימבב, בחלקה המרכזי של רומניה, ייכנס לפעולה החל מ-15 ביוני, שב ואמר נשיא המועצה המחוזית ברשוב, אדריאן ושטיה. הוא הודיע היום כי טיסת הבכורה תופעל על ידי החברה הממלכתית תרום. נמל התעופה של ברשוב, יעד התיירותי ועסקי חשוב, הוא חדש לחלוטין ונבנה מאפס. כמו כן פרוסמה הודעה על הטיסות הראשונות מנמל התעופה ברשוב. חברת התעופה במחירים מוזלים מאוד, וויזר, תפעיל טיסות ללונדון ולדורטמונד. קווי הטיסה ברשוב לונדון לוטון יופעלו החל מ-2 באוגוסט בימי שני, רביעי ושישי, וברשוב דורטמונד יופעלו מ-2 בספטמבר בימי שלישי ושבת. במקביל, חברת דן אייר אישרה כי תפעיל טיסות מברשוב גימבב החל מ-15 ביוני ל-8 יעדים באירופה. חברת התעופה תציע טיסות שבועיות ליעדים הבאים: ברצלונה בשלישי, בריסל רביעי, בודפסט ראשון, לונדון גאטוויק שישי, מילאנו לינאטה שני, מינכן שבת, נירנברג חמישי, שטוטגרט חמישי. מ-16 ביוני אמריאו גם טיסות הסכר הראשונות של חברה זו ליעדי נופש בטורקיה וביוון. מלבד זאת, וויזר חנכה קו חדש מיאש שבצפון מזרח רומניה לאיסטנבול. בהקשר זה, הודיעה חברת התעופה ריינר כי תפעיל כ-30 טיסות מנמל התעופה הבינלאומי יאש למילאנו, פריז, בריסל ודבלין. קו הטיסה יאש דבלין מתוכנן לימים חמישי וראשון, יאש מילאנו, ברגמו, בשלישי, רביעי, חמישי, שבת וראשון, יאש בריסל שלרואה בשלישי, רביעי וראשון, ויאש פריז בובה בשלישי, חמישי, שישי וראשון. 3 קווים חדשים יהיו זמינים במלאי הטיסות של מפעילת התעופה וויזר החל מ-13 ביוני 2023 מנמלי התעופה בוקרסט וטימישוארה שבמערב ליוון וללוקסמבורג. בנוסף לכך, מפעילת התעופה Air Connect מציעה 2 טיסות שבועיות בימי שני ושישי מבוקרסט לביימארה בנמל התעופה הבינלאומי של מרמורש שבצפון רומניה. אנו מציינים גם את ההרחבה הצפויה ל-3 טיסות בשבוע, מ-2 כיום, של קו הטיסה לפריז המופעל על ידי החברה הפרטית היי סקאי. בנמל התעופה הזה מופעלות גם 4 טיסות בשבוע בקו בוקרסט ביימארה של החברה הלאומית הרומנית תרום. תוכלו למצוא את המידע שבמאמר זה גם באתר שלנו www.rri.ro.